עכשיו אנחנו נתחיל עם סרטון עוד אחד על ברייבסטארס, כמו שאתם רואים פה. אז יאללה, בוא נתחיל. ובוא נפתח כמה דברים. יופי. ובוא נתחיל. אוקיי, בוא נראה את הסקין הזה. אחלה סקין ב-79, אבל לא יקנה. טוב, תבינו, אני ונועה מצלמים מטלפונים שונים, אז אם הוא מדבר במשהו אחר, אז תראו את הסרטון השני פשוט. טוב, אני אזמין אותך. טוב, בואו נראה לכם את הפרופיל של נועם. נועם זה רק מטלפון. טוב חברים, מי שלא יודע, אני במטרה להגיע לפחות עם רוב הדמויות שלי ויותר ל-300, אז זה מה שאני אנסה לעשות. וחברים, תודה רבה, אנחנו כבר הרבה רשומים, תודה מאוד על זה, תמשיכו להפציץ בלייקים, ויאללה בואו נמשיך. Every day I'm shoveling. Be cool. וואי, הלילי שאיתנו טובה מאוד. ועשתה גול לבד מול 3. כאילו עזרתי לה קצת, אבל אם מישהו משחק איתנו שיכתוב בתגובות. חברים, תקשיבו, אנחנו עדיין לא קוראים תגובות, אתם צודקים. אנחנו נקרא עוד כמה זמן, טוב? אנחנו רוצים קודם שהרוב יגידו שלא נקרא תגובה אחת יום, ואז נשכח, היה תגובה אחת, לא היה תגובה אחת. אנחנו נכתוב לעצמנו, אבל נום, זה רק אתה. חברים, בא לי להגיד לכם, אם מישהו יודע, לאח שלי, טוב, קוראים לא אומר, טוב, אני לא אגיד את זה עכשיו, אבל בבראולרים, במקומי, בישראל, אם תראו, סליחה, הוא לא מהארץ הזאת, הוא מארצות הברית. כן, זה רע, וואו, למה התבלבלתי ואמרתי את זה? וואו, טוב, הוא מארצות הברית, טוב, ונו, אם תתקקלו טוב, נראה לכם, אני חצי מכיר, לא, או, הנה הוא, אותו. כן, וגם תסתכלו על הסרטון השני של חבר שלי עושה. כן, תקשיבו, יש לנו 2 סרטונים, אם זה מעצבן אתכם תכתבו נעשה סרטון אחד,
אם אחד מכם כותב לנו, אז עדיין לא בטוח נעשה את זה. אנחנו נראה שהרוב כותבים. נראה כמה מסתכלים לנו, כמה צופים לנו, כמה כתבו. ואז נבדוק, אתם מבינים? ואם זה יהיה שווה ושווה, אז פשוט נעשה את שתי הדברים. מכה אחד והייתי הורג אותו. יפה. כדור פשוט. לא, אני קודם מתקדם. לא. אני לא מאמין שזה קורה לנו. שתי הפסדים. יורד ל5. יש לי רעיון. שים שנייה זוג. נועם. טוב שיפרת ככה? טוב יאללה ובואו נתחיל. חברים, בהמשך אנחנו אם תרצו גם לא נצלם רק ברול סטארס. אנחנו רוצים לא לצלם דברים אחרים, אבל אנחנו צריכים אתכם לבדוק אם טוב. וואו, למה התחבאת כאן? אז לי יש חשוב, נכון? זה כיף. אני אוהב להרים רגליים. רגע, אני בודק